צריך לעשות סקס עם, רק אבל עם אנשים שהם במילואים. אם אנשים הם לא במילואים, אז זה בזבוז. אני מרגישה שכאילו אני עוזרת למאבק הלאומי. אין ויכוח, אני רק מעכל את הדברים. כן, אז כאילו, פשוט חשוב לא לעשות סקס עם אנשים שלא במילואים. לא, ודאי, אבל אתה בודקת צו מילואים, או שזה רק לפי המדים, כי עשויים להתחזות, כמובן. יו, לא חשבתי על זה. כבר עזרנו.